הרי גם מי שאישר לסגור את המזבלה למעלה הוא פשע ולכלך את כל הכרמל. אנחנו היום נמצאים בתוך מזבלה אחת גדולה, כי מישהו הסכים עם התושבים שם לסגור את המזבלה, במקום ללכת לתחם את המקום ולשים שמירה ולדאוג שהדברים יעשו קדים וכמו שצריך, לקח החלטה הכי קלה, אני סוגר את המזבלה, ושהתושבים מסתדרו, מה לעשות, אנחנו מייצרים זבל, ואנחנו עושים שיבוצים, ואנחנו בונים בנייה, ויש לנו עצים שאנחנו גוזמים אותם. צריך למצוא מקום, תחנת איסוף, אני קורא לה, לא תחנת מעבר, שיהיה בה גושית, גזם, וכל הציוד חשמלי, והריהוט שנזרק, נשים אותו שם, ונפנה אותו כמו שצריך, מדי פעם, פעמיים בשבוע, שלוש פעמים בשבוע, לפי הצורך, אבל זה יתוחם, ואנחנו גם נצא עם הספירים ופרסום לתושבים שלא יעשו, ושאף אחד לא ייקח על עצמו יזרוק ביערות מסביב לכרמל. ואני מתכוון, ואני היום ישבתי עם עוד חבר'ה של איכות הסביבה, אנחנו נעשה יד קשה עם כל אלה שישפכו זבל ביערות. ואני רוצה להגיד לכם, גם נעשים דברים קשים ביותר בעצים בסביבה שלנו, הולכים ליער, פורטים את העצים, כואב לכם דלב, היום עשיתי סיבוב וראיתי. מי שהולך בטבע רואה כמה עצים כל יום מורדים. כואב לך הלב איך הם קורטים עצים, תאמינו לי, לקרוא את העץ זה כמו לשחוט ילד בשבילי. אני כאב לי הלב. זה מה שאני מדבר. זה קורטים עצים, זה מאוד קשה לי. לכן חבר'ה, הנושא מול קרפס, אנחנו מחר יושבים איתו, אנחנו סוגרים אותו כמה דברים, נצטרך לעבוד איתו עם כל הרע. אבל בתנאים שלנו, לא בתנאים שלו. בנושא המזבלה, אתה דיברת על דבר חשוב. היום אם אנחנו לא נותנים את החלופה, אז בסוף אנחנו נמצא את כל הזבל סביב החורשות שלנו. יש לי רק בעיה אחת עם הנושא של המזבלה, אם תהיה באמת התחייבות שרק הדברים שבסוף לא נצטרך לשרוף אותם ונחנוק את השכונה, זה דבר אחד. אני מציע, בגלל שהיה אז מין משהו ציבורי בעקבותיו מסגירה המזבלה, אני חושב מן הראוי לשתף את השכונה גם בנושא הזה, להתחייב להם. אני אישית בעד הקמת דבר כזה, זה חשוב מאוד לצורך הגושים של הבניין ולצורך הגזם, זה חשוב מאוד, אבל בואו נעשה את זה בשביל אני אגיד לך, אני שלא, אם נשמעתי כאילו אני אעשה את זה לבד, לא נכון. אני יזמתי מעצמי ישיבה עם השכנים שם. בחמישי לעשרים קיימה ישיבה. והם אמרו תנקו ובואו נראה מה אתם עושים, אז לכן אנחנו ננקה את המקום ונעשה, כי אין מה לעשות, צריך אתר לפחות לגזם ולגושים. אנחנו לא עושים שם דבר שציינת החלטה על סגירת המזבלה שם. אבל הם היו שורפים את הזבל הביתי, לכן הריח הערבי מגיע אליהם. אני לא אתן יד לאף אחד שישפוך זבל, פסולת רטובה באף מקום. חבר'ה, יש פליטת גז. הגזים האלה הם מאוד נשרפים מהר. يعني זכוכית مع شوية شمس بتولع يعني من غير ما حدا يولع بس هناك مولع بيضه افيلو شاتا يعني اسا اسا صون غطاف تراب تشوبين زي هناك بتلاقي الارض عمار بتطلع دخني انا مطيع ببيت بعنيان של الخوكي او لو خوكي لجبي النسبخ انا مطيع شغورمين مشبطين يفدكو اتزي ايم يتبرروا دوارين لو خوكي مره زي بسوفو של زي السيكوم شو تصير ليود بكل السيبوركو نحن عاد لو كبرنا شو زي خوكي او لو خوكي גורמים משפטיים יקבעו את זה. אם יתברר לנו שדברים נעשו שלא כחוק, אז אני מציע שמי שעשה את זה יענש. אני זאת אומרת, גם קבלן הרבה שנים בחיים של מוביס. אנחנו קבלנים הרבה שנים, בחיים שלנו לא הוסיפו לנו נספח כזה. הטיבו אתכם. לא, בחיים לא הוסיפו לנו נספח כזה. אני רוצה להגיד משהו. על ידי גורמים משפטיים, דיברתי דווקא ליד ליד. כי מרה בעפולה. אני חושב שאנחנו מצילים את ה... רגע, כעלמי, אני רק מבקש, סמי. חבר'ה, אני חייב להתקפל. רגע, עוד שנייה, כמובן. אם מתגרים שהדברים נעשו שלא כחוק, אז מי שיעברי, אני אענש. ולא למרוח את הדברים. אני רק, אני רוצה לבקש רק מעלמי ומהנהלת המועצה, ואני רוצה שריאת תרשום את זה לצורך לפרוטוקול. מבקרת המועצה, חברים, עשתה עבודה נפלאה בקשר לנושא של הקבלן הזה, וגם בקשר לנספח.
אז לא התייחסו לעבודה שלה, או אין שום התייחסות משום גורם להתייחסות שלה. אז לקחת את זה בחשבון. אז לא התייחסו. מאיפה אנחנו ידענו על כל הבעיות? אבל לא מיניתם אותה. עלמי, היא מבקרת העיר. היא מביא תקציר של המבקרת. אנחנו, הנהלת המועצה תדאג לקיים את ההסכם כלשונו. אנחנו נעמוד על זה שההסכם יקיים כלשונו. אני רוצה להגיד לך, אתם דנים במכרז ובחוזה שחתום על ידי עיריית הכרמל, עיריית עיר הכרמל. אתם עכשיו מועצה. המכרז הזה, החוזה הזה, מתייחס לשתי מועצות. ההחלטות שאתם יכולים לקבל מחייבות רק את היישוב שלכם. לא את המועצה השנייה, לא את היישוב השני שהוא היה חלק מהעירייה. כי יש לנו גם חוות דעת שאומרת שהחשב המלווה פורטה יכל לשבת, להיכנס לנעליים של ועדת המכרזים. נכון. זאת אומרת, חוקית הכשירו את זה מכל הבחינות, ואין לנו מה לטעון משפטית נגד זה. אני לא חושב שהבעיה היא משפטית. הבעיה היא עובדתית. האם העירייה פיקחה כמו שצריך על ביצוע העבודה? האם היא עמדה על הראש לקבלן הזה שהוא צריך לפנות בכמויות שהוא מדווח שהוא פינה? האם מישהו מטעם העירייה בדק את הכמויות, שזה אכן הכמויות שפונו? אני לא יודע. לא, אף אחד לא בדק, אבל לכן אני שלחתי במכתבים, עוד לא... אם רטרואקטיבית, וזו השאלה שלך, אפשר לבוא בוודאות להוכיח שמישהו קיבל יותר כסף ממה שמגיע לו, זאת אומרת, הוא לא פינה והוא קיבל כסף עבור כמויות שלא פינה, אז כמובן צריך לבדוק את זה משפטית כמה זמן אחורנית אפשר לבוא ולדרוש ממנו החזר. אבל זה לא הרגל אחת, אלא צריכים כאן לעשות עבודה גם של המחלקה הרלוונטית, גם של הגזברות. אני מתאר לעצמי שמעכשיו והלאה, כפי שציין אלמי, העבודה נעשית בצורה הרבה יותר טובה. גם מבחינת הסדר, גם מבחינת שעות העבודה, גם מהבחינה שבחיפה למשל לא מפנים אשפה ומשאירים את הפחים בכניסה לבתים. אצלנו כן עושים את זה, מטעמי מהירות או לא יודע מה. קלטתם הרבה, זאת אומרת, דיברתם הרבה על תרבות הדיבור. אוקיי, אתם אנשי פוליטיקאים, זו ישיבה של מליאת המועצה. אני ישבתי מהצד, אני יכול להגיד לכם רק נהניתי מהתוכן ומרמת ההתייחסות של כולכם. וזה דבר מהנה בעצם. המועצה תמשיך לפקח על עבודת הקבלן לפי תנאי החוזה. חברי המליאה ללא יוצא מהכלל, יעודכנו כל התפתחות שתהיה עם קבלן אשפה קלפיס. תוך פרק זמן קצר, באחריות מר עמלי נטור, סגן ראש המועצה, בזמן יועץ להכנת מכרז חדש, שהמכרז ייכנס לתוקפו מיד עם סיום תקופת העסקה של קבלן אשפה קלפיס, יפורסם ויוצא, ואני חושב שאנחנו מצינו את העניין. תבורכו, שתהיו בריאים, הישיבה ננעלה.